שלום חברים, היום אנחנו נוריד וירטואל די-ג'יי לאלה שאוהבים להכין שירים, לערבב את השירים ביחד ובסוף שזה יצא מיקס יפה וכמו שאנחנו רוצים. אז מה אנחנו צריכים? כל מה שאנחנו צריכים זה מחשב, ברור, וגם גוגל כרום. בגוגל כרום אנחנו כותבים וירטואל די-ג'יי, וירטואל די-ג'יי, הנה. ברגע וירטואל די-ג'יי יש לכם וירטואל די-ג'יי 8 ו-7 וכל הווירטואלים האחרים. אני במקרה הורדתי 8. לוחצים על דאונלוד, אתם מורידים את הווירטואל די-ג'יי והנה. אז יש לכם וירטואל די-ג'יי 8 ווירטואל די-ג'יי 7. אני הורדתי את ה-8 כי יותר טוב ותחדיש יותר דברים. אז טוב, למי שיש אפל יוריד ממק ורשן, ומי שיש לו ווינדו אז שיוריד PC version. אז טוב, בוא נחכה כמה דקות. הנה, יש לנו וירטואל די-ג'יי 8, זה הווירטואל שלנו. אנחנו לוחצים download now. וכמובן לוחצים על זה ולא זה ולא זה, כי אלה זה סתם יהרוס לכם את המחשב. טוב, עכשיו הוא ישים לכם פה מין חלונית כזאת, ופה הנה אתם רואים, פה תתחילו את ההורדה. תעשו yes, תעשו install, תעשו כמו שצריך, וברגע שאתם הורדתם אז יש לכם את הווירטואל די-ג'יי כמו שלי יש אותה פה כאן, וזה תוכנה מאוד שימושית, מאוד כיפית, ויש לי גם מלא סרטונים איתה. אני די-ג'יי של כמה שנים, אני אוהב את התוכנה הזאת והיא ממש נוחה לי, והיא גם כיפית לשעמום או אם אתה רוצה להכין לך שירים או דברים כאלה. אז מקווה שהבנתם איך להוריד את זה. אם לא הבנתם אתם יכולים פשוט למצוא סרטון אחר כי הוא סרטון כמו שלי, אין יותר קל מזה, פשוט 2 דקות וירד לכם הווירטואל די-ג'יי. אז תודה שצפיתם בסרטון, מקווה שהצלחתי לעזור לכם ולהתראות.